what we going to do? Open? לא ייקח לי. היי! היי! Good? It's good? לא יודעת אם טעים לו. הוא לא סגור על עצמו. כן. אבל נראה שהוא אוכל טוב. מוזר לו. Yes? It's good the chocolate? White chocolate? Yes. הוא רצה שלם כאילו. כן, הוא התבאס עלייך. לא, הוא רצה את השוקולד דחום. כן? כן. אין מה לעשות. כולם פה עם גומות, זה משהו, זה הורג אותי. כן. Want to give me? Thank you. Ah. It's nothing. It's empty. It's empty. You eat everything?